מי? עובד? שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. מה שלומך, שמעת את הנשיא טראמפ אתמול? שמעתי אותו הבוקר, לא צריך להגזים, ישנתי בזמן שהוא דיבר. חשבתי שאתה יודע, עד כדי כך שתהיה צמוד ומרותק. תגיד, הוא הפתיע במשהו? תראה, במובן מסוים, אתה יודע, זה כאילו קרה הצפוי. ההפתעה היחידה שאולי אפשר להתייחס אליה כאן, זה באמת עוד פעם אותו הבדל בין הזמן שבו אתה מועמד לבחירות לבין הזמן שבו אתה מכהן בפועל. הרי ברור שבעבר הוא כל הזמן, ב-2013 הייתה התבטאות ממש ישירה שלו נגד הנוכחות האמריקאית באפגניסטן, נכון. ועכשיו כנשיא פתאום המציאות היא אחרת. אני חושב אבל שמה שהיה מעניין פה אתמול זה לראות איך טראמפ כן יכול להיות נשיא אמריקאי במודל מקצועי כאשר הוא נשען על תהליך עבודה. זאת אומרת, איך שהוא נכנס לתפקידו, הוא מינה את אותה ועדת ניקוי מפורסמת שהייתה אמורה לקבוע את המדיניות באפגניסטן, ואתמול זה היה נאום, היום אני חושב, זה למה עדיין היום, לא? זה היה נאום מסודר, מאורגן, ממוקצע, שמסביר את המדיניות, שומר את הקלפים קרוב לחזה, הוא לא נכנס לפרטים, למרות הדלפות שיש לגבי הכמות, אבל בעצם אומר, אנחנו אחרי המדיניות השטח ידבר, אנחנו עכשיו צפויים לדעתי לראות התגברות של הפעילות והנוכחות הצבאית שם. יחד עם זאת צריך לזכור, זאת הסתבכות בפרוץ עוד מימי נפילת המגדלים. כן, כלומר, מה שאתה אומר הוא בעצם משנה את המדיניות ביחס לקמפיין, אבל גם יודע להסביר את זה באופן לוגי, שאפילו לך עושה שכל כשאתה רואה אותו, ואתה אומר, שמה, היה פה תהליך עבודה, האיש למד, האיש קרא, האיש הבין, והחליט שנות את דעתו, וזה נשמע לגיטימי אפילו לאוזניים אמריקאיות. לא, זה נשמע לגיטימי, חייך, מי כמונו אצלנו פה בארץ, הדוגמה הבולטת ביותר, בגין, איך אומרים, עולה על אג'נדה אחת לשלטון, ושנתיים אחרי זה עושה שלום עם מדינה ערבית, מה שמפלגת העבודה מערך דאז לא הצליחו לעשות 29 שנים. זאת אומרת, יש פה בהחלט את אותו ביטוי שחוזר על עצמו כל הזמן, שבפרקטיקה, במכניזם של הפעולה, כאשר אתה משרת את האינטרסים של המדינה, אתה לא תמיד נאמן לאותם ערכים ולאידיאולוגיות שעליהם נבחרת. יש לנו עוד דקה, אני רוצה שאותך אם הוא דיבר על עוד נושאים בנאום הזה לאומה, או שהוא הסתפק רק באפגניסטן. תראה, אני חושב שברמזים מסוימים, הוא כן מתייחס גם למרכיבים אחרים שקשורים בעיקר ללגיטימיות שלו מול הציבור האמריקאי. יש תקלה הרי בהתנהלות שלו, שאני חושב שכל בר דעת, גם מי שתומך בו וגם מי שמתנגד לו, מבין שיש פה תקלה ניהולית, ודווקא ברגעים האלה שבהם הוא כן מסודר ועובד כמו נשיא אמריקאי מהמודל שאנחנו מכירים, אז הוא כן מנסה להעביר מסרים, אתה יודע, יותר סמויים, חצי גלויים כאלה, של אני נשיא אחראי, תסמכו עליי, אני יכול לעשות את העבודה כמו שצריך. אגב, הוא קרא מפרומטר או שזה היה... הוא קרא, הטקסט כתוב, אבל גם המסרים שם היו, אתה יודע, הוא לדוגמה בכל זאת התייחס לעובדה שאפגניסטן זה עדיין בית גידול לטרוריסטים, הוא יצר שם את ההשוואה בין שיתוף פעולה עם ארצות הברית שיטיב איתם לבין הבחירה בדרך הרעה של המשך שיתוף הפעולה עם הטרור ואותם מדינת כן קולטת לטרור וכולי. זאת אומרת, ברור שהדברים היו כתובים, היו מאורגנים, היו מאוקצעים. יחד עם זאת הוא כן מנסה בתוכם גם לשדר, אני אפילו בטון הדיבור שלו, אפילו ברמה נגמר לנו הזמן, כן, אני חושב שהוא ניסה להעביר מסרים של חבר'ה, אני יכול להיות נשיא טוב שלכם. העניין הוא שהוא צריך לשנות את ההתנהלות הכוללת שלו. ברור, עובד יחזקאל נשתמע, השעון דוחק, יום טוב, תודה, מיד שעה